לפני הרבה שנים, כשהייתה לי המספרה, התחלתי לספר פינצ'ר קטן ועצבני. במהלך התספורת, שיחת טלפון, עניתי. הטלפון, מכירים את זה שאתם עונים לטלפון ומחזיקים ככה וממשיכים עם הכלב. החזקתי את הכלב ואת הטלפון מהכתף, ובסוף איבדתי גם את הלקוחה וגם את הפינצ'ר. הלקוחה רצתה הצעת מחיר דחופה, והכלב, כל מה שהוא רצה זה היה רק לברוח. ואני רק רציתי לעשות את העבודה שלי בשקט. באותו רגע הבנתי שאי אפשר להיות בשני מקומות באותו זמן. לכן זה אולי קורה כשאתם על סולם, באמצע שיחה, בנהיגה, בפגישה, כשאתם עונים לטלפון. אתם נשמעים לחוצים, והלקוח, מה לעשות, מרגיש את זה. הוא מרגיש שאתם לא איתו. בדיוק בשביל זה המצאתי את גדמ"ת במשרד. בזמן שאתם בזום, בנהיגה, עם לקוח, בעבודה, בעסק שלכם, יש את גדמ"ת במשרד. בזמן שאתם בעבודה, בעסק, בפגישה, בזום, גדמ"ת במשרד עונים בנחת, סוגרים את הפרטים ומתאמים פגישה. מענה אנושי, מקצועי. רוצים להפסיק לתמרן ולהתחיל באמת לעבוד? שלחו לי הודעה.